הישראלים הם בעשרות אלפים יוצאים לחוץ לארץ, ובעשרות אלפים מגיעים לדרום אמריקה. אין חידוש הרבה בעניין הזה. בקטע הזה יש מסעות יפהפיים. החידוש פה הוא המסע שנעשה לפני למעלה מ-35 שנה, שדרום אמריקה זה היה משהו יותר בתולי, ראשוני, מאוד מאוד פראי, מאוד מאוד להתחבר אליו. זה דבר אחד, דבר ראשון. המסע הזה, יש בו את כל המרכיבים של מסע. סמים מכל הסוגים, טירוף. אפשר לראות את העולם דרך עיניים של תייר מאורגן, זה לא רע בכלל. אפשר לראות את המשקפיים של מוצ'ילרו, זה שהולך עם התרמיל על הגב, בסדר גמור. גם יפה, נועז, נחמד, טרקים, אולי. אבל מה שאתה רואה כשאתה נמצא עם האנשים האלה, דרך העיניים המטורפות שלהם, דרך ההישרדות המדהימה, דרך הטירוף, דרך האלימות, דרך העולם שהם רואים, אתה לא תראה בשום חוויה אחרת, אבל אני חייב לומר, גולת הכותרת של הספר הזה, זה החיבור שכפיתי על עצמי להתחבר למטורפי הדרכים, למלוקות, לאותם אנשים אנשים בני בית, נוודים גמורים, מסוכנים ביותר, מטורפים. מצד שני, המסירות נפש שלהם כלפי החברים שלהם היא מוחלטת. אתה נכנס לתוך מערכת יחסים להיות או לחדול. או אתה איתם לגמרי, או תברח מהר כי הם יהרגו אותך. הם פשוט הורגים, בלי שום בעיה. מאחורי החיוך של מלוקו מסתתר רוצח. ואיתם חייתי. איתם חוויתי כל הנורדשט של ברזיל, שזה צפון מזרח ברזיל, שזה בברזיל אומרים שמי שלא מכיר את ברזיל מבאיה וצפון, לא מכיר את ברזיל בכלל. שם הייתי איתה. כל החוף האטלנטי הזה, כן? בהישרדות מדהימה, בנוודות עד הג'ונגל ועד מנאוס ועד פוטומאיו ועד קולומביה ועד בכלל. אבל הייתי איתם לגמרי. כפי שאמרתי קודם, כשאתה איתם אתה חייב להיות איתם לגמרי. כל זיוף הכי קטן, אתה מסכן את החיים. זה מלוקו. אני חושב שזו חוויה מדהימה. מוזמנים לעזור, מוזמנים להרים את הפרויקט הזה. לפי דעתי זה מאוד יפה. אוהב אתכם. דן ורד.